שלום, כאן חנוך מסטודיו סול, לימודים של עיצוב וגרפיקה 1 על 1 בחיפה. אנחנו בעצם בית ספר שמלמד 1 על 1 לימודי תעודה בתחום העיצוב, גרפיקה ממוחשבת, בניית אתרים ומדיה דיגיטלית. אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלנו, יש לכם אין ספור טיפים, טריקים, והכי חשוב ליהנות ממה שעושים. מה שאני בעצם רוצה לעשות כאן היום, להראות לכם איך אני הגעתי לאפקט הזה. אז נשים את כל האפקט הזה בצד. נעשה קצת סדר בתוכנה, את זה אנחנו לא צריכים כרגע, אבל יש פה כמה כלים שאנחנו ממש צריכים. הסרטון הזה מתאים לאנשים שיודעים אילוסטרטור, פחות לאנשים שלא יודעים אילוסטרטור. אז מה שאני עושה, אני קודם כל לוקח לי כאן איזשהו קו של עיגול, נגיד לו כאן שחור לבן, ואני אוריד לי סרגלים כדי מאצ'ים למצוא את נקודת המרכז. אני לוקח סרגל לפה, לוקח סרגל לפה, ואני אעשה גם איזשהו עיגול באמצע. אני בעצם רוצה ליצור לי איזשהו סגנון של חיתוך, נראה לי שהעיגול הזה סבבה. אני לוקח את כל הגרפיקה הזאת ואני יוצר לה מרכז, כי זה יצא לי פה במקרה, שהכל ממורכז. מה שאני עושה, אני מסמן את זה עם החץ השחור, ועושה לו פשוט סנטר, אייקון אחד הוריזונטל, ואייקון אחד זה שזה הוורטיקל, אז הכל מסתדר לי. פה בעצם אני רוצה לקבל את הנקודת חיתוך של העיגול שלי. יש לי פה עיגול למעלה ויש לי כאן עוד איזשהו עיגול, רק שאני לא רואה אותו, אני אשלח את זה רגע אחורה, range center back, ונבחר את כולם, אני אגיד להם פה שחור לבן. עדיין הקווים הפנימיים לא נבחרו לי בשחור לבן, מה שאני אעשה פה, ילך ל-view, ילך ל-guide, ואני אגיד לו release guide, אבל אני צריך לסמן פה את הכל, view, guide, ואני אגיד לו כאן release guide. ולאחר מכן אני אקח את הקווים האלה, יבחר את כל זה, ובחלון ה-Pathfinder שאותו הבאתי דרך ה-Windows, אני יכול להגיד לו שיחלוק לי את הכל לחלקים. יש לכם פה ב-Pathfinder את הפקודה Divide, עכשיו כולם בעצם חלקים נפרדים, מה שנשאר לי לעשות מכה שמני ו-Ungroup. אז זה בעצם הדברים שאני רוצה להעיף, את זה אני רוצה להעיף, את זה אני רוצה להעיף. כל זה בעצם כדי לקבל את אלה בצורה שווה. מה שבעצם אני צריך עכשיו לעשות זה רק לסובב אותם וליצור כאן איזושהי מניפולציה, לתת איזשהו גרדיאנט ולהראות לכם פלוס מינוס הדברים. אז מה שאני עושה את החלק הראשון בעצם אני מסובב אותו ממש בצורה ידנית, אפשר גם עם שיפט אם רוצים, גם את החלק הזה אני מסובב אותו עם שיפט, אפשר גם כן, גם את החלק הזה עם שיפט, ניתן אותו כאילו בצורה הזאת, וגם את החלק הזה. אני חוזר ואומר שאפשר לעשות את הדבר הזה במיליון ואחד אלף דוגמאות, ואת הדבר הזה אני אזיז אותו גם כן לפה נגיד עם שיפט, אני עושה את זה קצת בצורה אחרת ממה שהראיתי לכם בהתחלה, וגם את זה עם שיפט לפה. עכשיו את החלק הזה בעצם אני צריך להרים למעלה, עד לפה אפשר גם פחות, וגם את החלק הזה נרים אותו לכאן. אז זה בעצם סגנון ראשון שאני בעצם רוצה להגיע. אפשר, אני חוזר ואומר, לעשות את זה בצורות אחרות. זה בעצם מה שהיה לי קודם, שעשיתי את זה בצורה כזאת, זה אני עושה את זה בצורה אחרת, שזה סך הכל אותו דבר. אז מה שעכשיו אני עושה, אני צריך להשליך עליהם גרדיאנטים. גרדיאנטים בעצם יוצרים פה את כל העומק, את כל הדברים. אני אלך פה לאיזשהו גרדיאנט שיש פה מי שהכנתי מקודם, מצאתי לו גם באילוסטרטור, אבל זה לא כזה בעיה. יש לכם, איך שאני לוחץ עליו, אוטומטית הוא נותן לכם פה את כל הצבעים של כל הגרפיקה, ואני יכול להמשיך עם זה ולעשות מה שאני בעצם רוצה. אז נגיד את הגרפיקה הראשונה, אני רוצה לתת לגרדיאנט בכיוון אחר, אני פשוט מושך את זה נגיד לפה. גם את זה אני אמשוך לכיוון אחר, אם אני רוצה עם הגרדיאנט פה, שוב פעם את זה לכיוון אחר, וגם את זה לכיוון אחר. יצרתי פה כאן 4 כיוונים, מה שנשאר לי באמת זה לתת להם עכשיו את הביטול של הקו מתאר, יש לכם פה את הסטרוק, אני אבוא לפה ואני אגיד לו כנן, ואני יכול לקחת את כל זה, יש לי כאן אופסיטי למעלה, פה אני בעצם מוריד לו את העוצמה שלו, שלא יהיה ממש ממש חזק, ולאחר מכן מה שאני עושה, אני יכול לבחור את כל זה ולהגיד לו כאן Effect, Stylize, ויש לכם כאן Drop Shadow. הדרופ שדו, מה שהוא עושה בעצם נותן לי הצללה, פה בקולור היה לי לבן, אני אגיד לו עכשיו שחור, רק שתוכלו באמת לראות את זה, ואני אומר לו להגיד כאן אוקיי, נוכל לראות את הפריווי שלו בעצם מה שהוא עשה לי. עכשיו אני אגיד לו כאן אוקיי, וזה דבר ראשון. דבר שני, אני יכול לקחת את כל הגרפיקה ושים אותה פה, אפשר אפילו לסובב אותה קצת כדי לתת פה את העומק. זה יכול להיות לוגו וזה יכול להיות כל אייקון שאנחנו רק רוצים. כמובן שאני יכול לבחור את כל הגרפיקה הזאת ולשכפל אותה פה לצד ימין, לתת איזשהו סגנון של טשטוש. לדוגמה אני אתן פה אפקט, סטיילייז, אני אתן לו כאן איזשהו פדר קטן,
פריוויו 15 זה נראה לי יותר מדי, אבל גם כן טוב. ואני אקח את הרקע השחור שהכנתי קודם, אשלח אותו לפה רק כדי שנוכל לראות, אם כבר נמשך לי, בעצם בסגנונות האלה. ברגע שיש לכם שחור, אז הוא עושה לכם את זה בצורה, כל דבר על שחור נראה הרבה יותר טוב. אקח את זה לפה, נגדיל אותו קצת, שתוכלו לראות את שתי ההבדלים האלה. נעשה קצת קוטרול פלוס, זה סגנון ראשון, זה סגנון שני. עכשיו, במידה ונגיד אני רוצה לעשות לי כאן איזושהי הצללה אחרת, אני יכול לבוא לכאן, לעשות כאן איזשהו עיגול, לתת לו העיגול הזה צבע לבן, יכול להיות לו כאן שחור לבן, ואז אני אלך שוב פעם לאפקט, שוב פעם סטיילייז, שוב פעם פדר, יש לכם גם אופציות אחרות. איך שאני נכנס לפה אנחנו יכולים לראות שככל שאני ארד בערך אנחנו נוכל לראות את ההצללה בצורה הרבה יותר נחמדה. ככה זה ממש משדרג את הגרפיקה במידה ואני רוצה לעשות כאן איזושהי הצללה או להגדיל את זה ולהעצים את האפקט. ניקח את כל זה, ניתן לו כאן איזשהו גם אופסיטי חמוד שייתן לנו את האופציה הזאת או מה שהיה לנו קודם. אז זה בעצם מה שרציתי ללמוד לכם היום באילוסטרטור. אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלנו סטודיו סול, אחד על אחד בגוגל, חפשו אותנו, יש לכם פה את הכתובת של האתר, יש שם אין ספור טיפים, טריקים, והכי חשוב ליהנות ממה שעושים. שיהיה לכם שבוע טוב, תודה רבה שצפיתם בסרטון.